אתה יכול לומר, פתאום יש לך מה להקליט פה? להקליט, להקליט את ה... אני מוסר, בואו נגיד את זה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל. ואמרת עליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם. פרשת השבוע, פרשת קדושים, תמיד זה יוצא בספירת העומר. אנחנו מתקדמים לפני חג השבועות. עד שבעה שבועות יספור לך, עד שאנחנו מגיעים לחג השבועות. אבל הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, קדושים תהיו. צורה כזאת, קדושים תהיו. למה? כי קדוש אני השם אלוקיכם, אני השם קדוש, אני רוצה שגם אתם תהיו קדושים. והפרשה הזאת, אומר רש"י, נאמרה בהקהל. דבר אל כל עדת בני ישראל. אם משה רבנו היה אומר את זה למשה, לאהרון, לנדב, אביהו, אלעזר, ואיתמר, לשבעים זקנים, אז היו אומרים, אלה יכולים להיות קדושים, זה יכול להיות בבא סאלי, זה יכול להיות בבא מאיר. אני מה, אני, אתה רוצה ממני שאני אהיה קדוש, אני אהיה פרוש? למה, בבא אברהם? תעזוב אותי, אני לא רוצה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, דבר אל כל עדת בני ישראל, כולם, מגדול ועד קטן, וכולם יכולים להיות קדושים, כל עדת בני ישראל. ולמה? כי קדוש אני השם. ואני קדוש, גם אתם קדושים. רבי נתן אלבשיץ, בפירוש שלו לברכת אתה קדוש, אז הוא כותב, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יעללוך הסלע. אז הוא אומר שכשבן אדם אומר, וקדושים בכל יום יעללוך הסלע, אז הוא יכוון שגם אני, אתה קדוש, אתה הקדוש ברוך הוא קדוש. ואני רוצה שגם אני אהיה כלול באלה שקדושים יעללוך הסלע. קדושים יעללוך הסלע זה המלאכים. אני רוצה שגם אני אהיה בתוך אלה הקדושים שיעללוך הסלע. אבל בכל אופן, המצווה הזאת, קדושים תהיו זה על כל אחד ואחד. איך נהיים קדושים? אז רש"י כותב, הבו פרושים מן העריות. קדושים תהיו, הבו פרושים מן העריות. כשבן אדם פרוש מן העריות, אז הוא מקדש את עצמו. למעשה, איך נהיים קדושים? פשוט, אנחנו אומרים כל הזמן, הרי אשר קדשנו במצוותיו. קדשתנו במצוותיך. אז הקדוש ברוך הוא קידש אותנו במצוות. כל מצווה ומצווה שבן אדם עושה, אז הוא מקדש את עצמו. תדע לך, עשית עוד מצווה, קידשת את עצמך. עשית עוד מצווה, קידשת את עצמך. למה רש"י כותב, הבו פרושים מן העריות. תדע לך, קדושים תהיו, פרושים מן העריות. למה פרושים מן העריות? תגיד, קדושים תהיו, תקיימו מצוות. הרי ככה אנחנו אומרים. קדושים, קידשנו במצוותיו. הקדוש ברוך הוא קידש אותנו במצוות. אז רש"י אומר, קדושים תהיו, תקיימו מצוות, תהיו קדושים. למה רש"י כותב, קדושים תהיו, תהיו פרושים מן העריות? אז אומר רבי נשמיים ככה, לו יצויר, יש בן אדם שאוסף בקבוקים, בקבוקים ריקים, לא מלאים, אוסף בקבוקים ריקים. על כל 100 בקבוקים, כמה יקבל? 30 שקל. זה סוף היום, לא נורא. 30 שקל. על 500 בקבוקים, כמה יקבל? 150. כל בקבוק מקבל 30 אגורות, ועוד 30 אגורות, ועוד 30 אגורות. אם יגידו לו לבן אדם הזה, תשמע, נכון שאתה אוסף בקבוקים, אתם רואים את האנשים האלה הולכים עם העגלות בכבישים, רואים את זה אוספים בקבוקים. יגידו לו לבן אדם הזה, בשביל מה אתה אוסף את הבקבוקים? אתה יודע, יש מקום, אתה מגיע לשם, אתה אוסף שטרות אדומים, שטרות של 200. כמה שתכניס לשק זה שלך. היי, תעזב אותי, אני רוצה לאסוף בקבוקים. תגיד לו, אתה משוגע? יש שם שטרות של 200, תלך לשם. אז הוא אומר, נכון, קידשנו במצוותיו, תדע לך. בערך של כל מצווה ומצווה לעומת הגדר שבן אדם מקדש את עצמו, זה, אנחנו לא יכולים להגיד כזה דבר, אבל בכל אופן ככה בן ישעיהו כותב, קדושים תהיו, אתה רוצה לאסוף את השטר של הקדושה, הבו פרושים מן העריות. כל מצווה מקדשת את האדם, כל מצווה, אבל אתה רוצה לתפוס את המשהו שהוא זה כביכול החפץ של הקדושה, תדע לך, ברגע שבן אדם מקדש את עצמו והוא פורש מן העריות, אז תדע לך, אתה עכשיו פה הכנסת את עצמך לעולם החיים. ידוע שרבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, למה נקרא שמו רבנו הקדוש? כתוב שמעולם הוא לא הוריד את היד שלו מתחת האבנט, מתחת החגורה שלו, אף פעם הוא לא הוריד את היד. וכשאנטונינוס עשה ברית מילה, אז רצה לדעת אם הוא מהול טוב. אז אמר לו, אני מעול טוב, אמר לו, בשלי לא, מעולם לא הסתכלתי. אתה רוצה שאני אסתכל בשלך? מעולם לא הסתכל. לכן נקרא שמו רבנו הקדוש.
ורבנו הקדוש הגמרא מספרת במסכת כתובות שאחרי הפטירה שלו היה בא כל ליל שבת, היה עושה קידוש לבני ביתו. נפטר כבר. כל ליל שבת הרבנית הייתה מחכה, הייתה יודעת. כל אחד מגיע מהבית הכנסת, רבי יהודה הנשיא מגיע אומרת, הוא יכנס הבית, הוא יעשה קידוש. אז שואל החידה, איך הוא היה עושה קידוש? הרי יש לנו כלל. כל הפטור מן הדבר, הוא לא יכול להוציא את החובה. והוא הרי במתים חופשי. זהו, הוא מת. הוא לא חייב במצוות. אז איך הוא יכול להוציא את החובה? הצדיקים קרויים חיים, נכון? אבל במתים חופשי. אז הוא אומר, הרי כל מה שהאדם מת, זה רק בגלל החטאים. מי גרם את המיטה לעולם? אדם הראשון. ברגע שהוא חטא, דע כי מות תמות. אז הוא גרם חטא. אבל ברגע שבן אדם הוא נקי מכל חטא, אז אין אצלו מושג של מיטה. ורבי יהודה הנשיא, ככה הוא כותב, רבי יהודה הנשיא היה נשמת יעקב אבינו. ויעקב אבינו כתוב לא מת. מה זרעו בחיים? אף הוא בחיים. ורבי יהודה הנשיא הוא בנשמת יעקב אבינו, תדע לך, גם רבי יהודה הנשיא לא מת. הוא מת בעיניים שלנו, אבל באמת אין אצלו מושג של מיטה. אם אלא אם הוא חי, אז הוא יכול להוציא את החובה, את בני הבית שלו. אז הוא היה עושה קידוש. איך הוא זכה לזה? ברגע שבן אדם מכניס את עצמו לקדושה, תדע לך, הכנסת את עצמך לחיי העולם, הכנסת את עצמך לחיים. זה קדושים תהיו. ברגע שבן אדם מקדש את עצמו, אז אתה מכניס את עצמך לחיי העולם, לטעם ותוכל. בן אדם שעושה, הולך לדרך השנייה, השם ישמור. יצר הרע, מדרדר את הבן אדם, הוא ער ואתה ישן. אנחנו ירדומים, יצר רע חדשים לבקרים, מביא עוד ועוד ועוד, מציף את הרחבות בשטויות, בהבלים, בקשקושים, ובן אדם, הוא לא יודע. אבל מה? האריזל כתב את זה על הדור שלו. בדור של רבי של האריזל, היו כל גדולי העולם. הרמק, רבי שלמה אלקבץ, כל גדולי העולם היו בדור של האריזל. והאריזל כתב על הדור שלו, שבמעט שבמעט, במעשה קטן שבן אדם עושה, אז הוא יכול להשיג יותר ממה שהשיגו תנאים ואמוראים. ככה האריזל כתב על הדור שלו. באה החידה, היה 200 שנה בערך אחריו, והוא כותב, אם הארי כתב את זה על דורו, אז על הדור שלנו, על אחת כמה וכמה. זה החידה כתב לפני 200 שנה. ואם החידה כתב לפני 200 שנה, שאם האריזל כתב על הדור שלו, אז אנחנו על אחת כמה וכמה. אז אנחנו מה נגיד? על אחת כמה וכמה שבן אדם מקדש את עצמו בדור שלנו, אז הוא זוכה במעשה קטן, הוא יכול לזכות לדברים הרבה, הוא יכול להעפיל לגבהים. במעשה קטן הוא יכול לזכות יותר ממה שתנאים ואמוראים זכו. יש כבר משהו יפה, יפה, קטן. פסח בגמת ריאד, קמח, נכון? קמח. 148. קמח. ופרנסה זה רסן פה. אדם שרוצה לזכות לפרנסה טובה, לשמור, לרסן את הפה שלו, זה סגולה לפרנסה טובה. מה קשר לפסח? פסח, אדם שומר על הפה, פרנסה, יש לו קמח. יפה מאוד. בכל אופן, אבל חשבתי עוד דבר. ברגע שבן אדם מקדש את עצמו, אם בן אדם מקדש את עצמו, אז הוא יכול לזכות, הוא יכול להרגיש ב... אם בן אדם מקדש את עצמו, אז הוא יכול לזכות, להרגיש קדושה בשאר המצוות. הרי זה ידוע שכל מצווה, אז היא גורמת קדושה לאדם. רק מה? אנחנו לא מרגישים, יש איזה משהו שמבדיל. בינינו לבין הקדושה, יש. אבל כל מצווה שבן אדם עושה, אז אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, יש איזה אור מיוחד של קדושה שהוא משפיע על האדם. תרצה או לא תרצה, זה רק מה? ככל שתכוון יותר, מצוות צריכות כוונה, ככל שתכוון יותר, אז זה ישפיע עליך יותר. אבל יש משהו שהוא חוצץ, שהוא מבדיל. יש משהו שהוא ככה חוסם בינך לבין הקדושה הזאת. וזה מה שהתורה פותחת פה. קדושים תהיו. אם בן אדם מקדש את עצמו, פורש מן העריות, אז תדע לך, בכל דבר ודבר, בכל איזשהו ניסיון שבן אדם מקדש את עצמו, אז הוא גורם לעצמו שהוא ירגיש קדושים תהיו, הוא יוכל להרגיש קדושה בשאר המצוות שבן אדם עושה. זה ידוע הרי שהיו צדיקים גדולים שהם היו מרגישים קדושה בכל מצווה שהם היו עושים, שהם היו
בפרט היו אומרים על כשבן אדם שומר שבת או כשבן אדם מניח תפילין, זה דברים שהם ביני לבין ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, דברים שנאמר בהם אות, תפילין, שבת. אז יש אנשים שהם היו, אתה רואה שהבן אדם הוא לא בעולם הזה, הוא שייך. זה כשבן אדם, ככל שהוא יקדש את עצמו יותר, אז הוא ירגיש את זה יותר. אבל כשבן אדם יש אצלו ככה איזה משהו שמבדיל, אז הוא לא מרגיש. אז הוא יגיד לך, אני עושה ועושה ועושה ואני לא מרגיש. נו בטח, מה תעשה? אתה נוגע פה באיזה משהו מלוכלך, אז לעולם לא תרגיש את המשהו הנקי. ברגע שאתה עזוב אותו, אז תרגיש, תרגיש את ההערה הגדולה. יש בהמשך, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו. תשמרו איזה דבר פלא. את שבתותיי תשמורו, למה כתוב את שבתותיי תשמורו? אז הבן איש חי כותב, את שבתותיי. יש את השבת. השבת זה 24 שעות. אבל התורה אמרה שיש לעשות תוספת לכל על הקודש. אז את שבתותיי תשמורו. יש לך שבת ביום שישי ושבת במוצאי שבת. זה לא שבת, זה חול. עד יום, עד השקיעה, ספק יום, ספק לילה, אז היום חול. מצד הדין, מעיקר הדין, מדין תורה, תדליק את האור, לא עוסק, לא עשית שום דבר, מותר, אין בזה שום דבר. תצחצח את הנעליים, תדליק את האור, תדליק גפרור, תעשן סיגריה. אבל התורה אמרה לך לא, תקדש את החול. הנה, רואים עוד הפעם, התורה אומרת לך, תקדש את החול. תעשה את החול קודש. לכן התורה אמרה, את שבתותיי תשמור. את שבתותיי תשמור. לא אמרה את השבת תשמור. שבתותיי. אנחנו עוד נדבר על השבתות בהמשך. אבל רק רציתי להביא לכם סיפור ממש פלא. סיפר אותו החמיד הצדקה, עליו השלום, ראש ישיבת פורת יוסף. הוא סיפר שבזמן נוראות תרפ"ט, השם ישמור, בחברון, אז זה ידוע, שם הערבים השתוללו, והשם ישמור מה שהיה שם, השם יקום דמם של כל היהודים. היה אז, זה בערך לפני 100 שנה, קצת פחות, היה יהודי צדיק שם בחברון, קראו לו רבי רחמים פרנקו. הרב עובדיה מביא אותו הרבה בספרים שלו. הרחף, רבי רחמים פרנקו קראו לו. בחזקיה המדיני, לא? לא, היה אז, בחזקיה המדיני נפטר ב-20 שנה קודם. אבל הוא היה, הרב פרנקו הזה, הוא היה חי בזמן מאורעות תרפ"ט. והיה שבת, שבת בבוקר, הוא היה רגיל לקום תפילת נץ, היה הולך להתפלל בנץ, ובא אחרי התפילה הוא בא לבית, היה יושב ולומד, עד שקצת יהיה מאוחר, הרבנית תקום, והם יעשו את הקידוש. אותה שבת, אז הוא הלך להתפלל כרגיל, זה היה בחודש אב, הלך להתפלל כרגיל בנץ, חזר הבית, וישב ולמד. פתאום, שומע צרחות, התבחליות, צעקות. מסתכל מהחלון, הוא רואה השם ישמור, מאורעות, לא יאומן כי יסופר. הוא סיפר, הוא העיר את אשתו, והם ראו שאת השכנה למטה התנפלו עליה הערבים, שחטו אותה, חתכו לה את הראש, שרפו את הראש שלה על פרימוס. הוא אמר לאשתו, עוד מעט הערבים יעדו לפה. בואי מהר, נחטוף איזה מצווה, נעשה איזה מצווה לפני שהערבים יבואו. השיניים שלה רועדות מרוב פחד. אז היא שואלת אותו, איזה מצווה נעשה? אמר לה, סעודת שבת. לכבוד אברהם אבינו, סעודה השנייה זה לכבוד אברהם אבינו. בואי נעשה, זה המצווה האחרונה שנצליח לחטוף לכבוד אברהם אבינו. הוא אומר, מהר, עשה קידוש, נטלו ידיי, וילכו המוציא, הם שומעים דפיקות על הדלת. הלך, פתח את הדלת, נכנסו שני חיילים גרמנים, אנגלים. והאנגלים, יימח שמם, הם לא עשו כלום. זה ידוע שהם לא עשו שום דבר בשביל לעצור את הערבים, נתנו להם לעשות מה שהם רוצים. נכנסו החיילים האנגלים ואמרו לו, אנחנו, יש לנו איזו פקודה שאנחנו צריכים להוציא אותך מפה. תגיד לנו, אנחנו מוציאים אותך עכשיו מפה לירושלים. תגיד לנו, איזה כתובת בירושלים, מי אתה מכיר בירושלים, שניקח אותך לשם. טוב, קודם כל, הוציאו אותו והוציאו את הרבנית, והם הלכו. הם נסעו בשבת. כשהם הגיעו לירושלים, אז שאלו אותו, את מי אתה מכיר פה? אז הוא אמר להם, אבא של רבי יהודה צדקה, רבי שאול צדקה, הוא היה מכיר אותו. אז הוא אמר להם את הכתובת שלו, והם הלכו לשם.
הם רואים פתאום ב... רביד הצדקה, רואים את הרב והרבנים על אוטו בשבת, מגיעים אליהם. תגיד לי כבוד הרב, מה קרה לך? שערים לך בחיים, לבוא מחברון לפה. אז הוא אמר לו, קודם כל, תביא לי כזית לחם, בגלל שעוד מעט יעבור שעה וחומש מאז שאני נתן, מאז שאכלתי המוצים, אני עוד לא ברכתי ברכת המזון. אז תן לי קודם כל שאני אברך, יאכל כזית ויברך ברכת המזון. אחרי זה אני אספר לך. אז אכל, ברך ברכת המזון, ואז הוא סיפר לו, אמר לו שמה שהולך שם, השם ישמור. במוצאי שבת, אז הגיעו החדשות, מה שהלך משם, אומר עד היום, אני לא יודע מי אלו היו החיילים האלו, אם זה היו חיילים באמת, או שאלו היו מלאכים שבאו לשמור אותו. אבל תראה מה יהודי חושב לפני שהשם ישמור, הוא חשב על עצמו הגרוע מכל. מה יש לעשות? קיים סעודה של שבת, לכבוד אברהם אבינו. ואת שבת אותי תשמור, ותשמור על השבת, השבת תשמור עליך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ונאם על כשה אומר. כדי תורה ויעדיר. יגדל ויגדל שכרבה.